שלום אהובי, מה שלומכם? היום יום ראשון, ה-21 למרץ 2021, יום השוויון, יום חשוב מאוד, היום שבו היום והלילה הם שווים. למעשה זה כבר התחיל אתמול, אבל זה המשיך גם היום, ותכף אנחנו נראה את המסר שלנו השבועי. למי שלא מכיר אותי, אני רקפת בקה מוזס, מדריכה רוחנית ומורה לתקשור מעשי, ואנחנו פה כל שבוע לקבל את המסר. אז השבוע הזה לכבוד חג פסח, שהוא חג יהודי, וגם יש חג הרמדאן של המוסלמים, וגם יש את איסטר, עד כמה שידוע לי, של הנוצרים. בכל החגיגה הזאת, אז ביום רביעי הקרוב אני מקיימת גם לייב בנושא לא לפחד מהלא ידוע, מהלא נודע, יחד עם אורלי בר קימה, וזה הולך להיות לייב באנגלית, אז אתם מוזמנים לצפות. הלייב הולך להיות בשעה 8:30 בערב בשעון ישראל. אז יש לזה גם פרסום, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו ללייב הזה, וכמובן גם לשתף אותו. בואו נלך לראות מה המסר שלנו לשבוע הזה. אוקיי. אני רקפת דורשת לקבל את המסר ממקור גבוה ואמין בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, ושתהיה מובנת לי ולכל מי שיצפה במסר עכשיו ובעתיד, ושהמסר יפעל לטובתנו העליונה. תודה. שקטים אתם היום, ילדינו האהובים, לאחר מטר של תדרים אשר ירדו עליכם בימים האחרונים, לאחר שפע של אנרגיה שהגיע אליכם אתמול בפתיחת השמיים, כאשר בחרתם להתאחד יחד נשמות רבות במקומות שונים בעולם ולהתחבר אל אנרגיית הבריאה. אני אשר דובר כעת, אני ומטטרון, מכירה את האנרגיה שלי בצורה שונה ממה שחווה אותה עד כעת, מכירה אותה בצורה נוקשה יותר. אך היום מגיע אני אליכם ברוך, בכבוד, על כך שהסכמתם להתאחד רבים מכם ולעשות תהליכים מבורכים בעולם שלכם. רוצה אני להסביר לכם את משמעותו של יום השוויון, וכיצד מייצגו אתכם בני האדם בדרך שלכם להתבונן על חייכם. האור והלילה, החושך והאור, אינם אחד הם. אינם שונים הם זה מזה, כי אם המטרה שלהם שונה היא, אך האנרגיה שלהם משלימה. אחד הם, אין הם יכולים להתקיים זה ללא זה, וכך גם אתם בתוככם. ברצוני להסביר לכם כעת, כיצד התהליך של היום בא הוא לידי ביטוי בכם בני האדם. ביום מאירים אנו לכם את האורות מסביבכם, את היום, את השמש החזקה אשר מראה לכם, שתפקחו את עיניכם והתבוננו מסביבכם. ראו את הדרך בה רוצים אתם ללכת, התבוננו מסביב ושאפו את הרגשות שלכם פנימה. הרגישו את אותם הדברים אשר מתממשים מסביבכם, בתוככם. התבוננו סביב וראו את האורות אשר אנו שמים מסביבכם, את הצבעים, את הדרכים אשר נפרסותם אל רגליכם, אל מול עיניכם. את כל האפשרויות אשר העולם מציג עבורכם, אשר מבקשו מכם לפסוע בהם ולבחור בהם. זהו התהליך אשר אתם עוברים ביום. מסתכלים קדימה ויוצאים לפעולה. ואילו בלילה, בחושך, כאשר עיניכם יכולים לראות, אז עושים אתם תהליכים עוצמתיים בתוככם. אותם הדברים אשר ראיתם וספגתם במהלך היום, כעת הגוף שלכם מעכל, מאחה פצעים, מרפא מקומות חשוכים אשר קיימים הם גם בתוככם, רגשות, פחדים, גלגולים שונים אשר הונע ביניהם ומביא איתו ריפוי לתוך המערכת הנוכחית בצורת אין סוף אשר מאפשרת לכם לראות את החיבור בין כל הזמנים. מראה אני לך רקפת כעת את צורת האין סוף אשר נעי בין כל הגלגולים, ונוגעת היא בכל הגלגולים וחוזרת היא אל אותה נקודת האמצע, נקודת האיזון. זהו התהליך אשר קורה לכל אחד ואחד מכם בכל לילה, כאשר ישנים אתם. הגוף שלכם עובר תהליך של ריפוי ומרפא בו זמנית גלגולים נוספים ויוצר קשר ביניהם לתוך חייכם בגלגול הזה. מבקש אני מכם שתדעו, החושך איננו מפחיד,
הוא חלק מהתהליך שחייב לקרות על מנת שהאור היום יוכל לאפשר לכם להתקדם קדימה. אם לא תעברו את אותם תהליכי ריפוי בלילה, בשינה, בחושך, לא תוכלו לצאת לדרך חדשה ולפסוע בצעדים בטוחים אל האור ביום, גם כאשר תראו את דרככם, כי לא תדעו כיצד לעבור ולהתגבר על אותם הפחדים. אז מסביר אני כעת לכם, כי עליכם לראות ביום כזמן של התקדמות, ימים של עשייה, של התבוננות, של הבנה כיצד אתם רוצים לחוות את העולם. ואילו בלילה, נוחו, הרפו, אפשרו לגוף שלכם לרפא את עצמכם. הרפיון מאפשר את הריפוי, ואנו מבקשים מכם לאפשר לגוף שלכם את התהליך הזה. בימים הללו, כאשר חוגגים אתם חגים רבים, אתם, כל העולמות, כל הדתות גם יחד, נבקש מכם, לפחות פעם ביום, לפסוע בצורת השמונה, בתנועת האינסוף, ולהביט בה כאשר פוסעים אתם. אין לכם צורך לעשות זאת מספר רב של פעמים. תספיק גם פעם אחת. אך יהיו בהתכווננות לחבר את הלבבות שלכם יחד, לחבר את המהויות שלכם בעולמות מקבילים, על מנת שהפסיעה בעולם החדש תהיה מבורכת על ידי כל העולמות גם יחד. כי אכן משפיעים אתם ומושפעים אתם גם מעולמות שונים אשר מקבילים לכם ומתקיימים הם כעת גם כן. מבורכים אתם ילדיי. יודע אני כי לא קל לכם לקבל את אלו התדרים ופעמים רבות הגוף שלכם חווה זאת בתדרים לא נעימים, כמו קור או חום או כאב או דקירות. אך לכן אני מוסר לכם את מסר זה. כאשר תנוחו בלילה, הרפו. אל תשאלו שאלות בזמן הזה. תנו לגוף שלכם לעבור את התהליך שהוא צריך לעבור בזמן החושך. כאשר מנסים אתם לפקוח את עיניכם בלילה, החושך לא מאפשר לכם לראות את מה שמסביבכם. וזאת מכיוון שהתהליכים אשר צריכים להתקיים בכם בלילה הם בתוככם. עצמו את העיניים ותנו להם לקרות. מבורכים אתם. תודה. אני מרכינה את הראש ואני רואה שהוא שם על הראש שלי כמו כתר של פרחים לבנים. הוא אומר לי, זה לחגיגות האביב. תודה. תודה.